היי! שלום, שלום לכולם. אני יובל. כמה משפטים קצרים בקשר אליי. לא מזמן מלאו לי 40. תודה. אני מפתח פול סטק מאז 2007. אני אוהב לשלב אומנות ופילוסופיה עם טכנולוגיה ותכנות. כיום אני עובד בחברה מגניבה בתחום הפרסונליזציה שקוראים לה טוויק, והיום אני הולך לדבר על פריימוורק שפיתחתי שקוראים לו Derive.js, אבל קודם אני אספר, ניתן קצת רקע מה הוביל אותי אליו. אז לפני כמה שנים התעסקתי בפרויקט אישי פילוסופי שכזה, שהיה מעין סימולציה לתיאור מופשט של חוויית הקיום האנושי בכללותה. לפי התיאור הזה בני אדם מבלים את רוב חייהם בחיפוש אחרי מה עושה להם טוב, מה נותן להם מרגישה נעימה. זה קשור לגנים ולהשפעות תרבותיות, אבל זה ישפיע כמעט על כל אספקט בחיים שלהם, ממוזיקה מועדפת, אוכל אהוב, תחביבים, בחירות חברים, קריירה, לימודים, בני זוג. מתישהו הם אולי גם יכירו בן אדם אחר שיהיה להם חיבור איתו, הביאו יחד ילד לעולם שיעבור את אותו תהליך שוב. אני יודע שזה נשמע מאוד דטרמיניסטי, יש אנשים שאני מתאר את זה מתעצבנים כי הם ממש בקטע של כאילו free will ורצון חופשי וזה, אבל זה דיון לפעם אחרת. כמו שכן, זה תיאור מאוד מדויק וגורף, כי הוא נכון ב100% לכל האנשים שאי פעם חיו וחיו בעולם. אז רציתי ממש סימולציה כזאת שמבוססת על הקונספט הזה. בסימולציה הזאת יש בוטים. כל בוט מגיע לעולם עם מספר שלם וחיובי שמייצג את כל מה שהוא רוצה בעולם, ולכן הוא נקרא Primary Motivation Number או PMN בקיצור. הבוטים האלה מסתובבים ברחבי האינטרנט, הם מדלגים מ-IP ל-IP, שולפים את מה שנמצא שם, את העמוד הראשי, את האינדקס, מחפשים את המופעים של המספר שלהם בתוכן שלו, ושומרים אותו אצלם בתור מעין סוג של משאב כזה. כל תור או סייקל או תיק או איך שלא נקרא לזה, הם משתמשים במשאב. אם עובר זמן מסוים ולבוט אין משאבים אז הוא מת. חוץ מזה, באותו לוקיישן, אם לשני בוטים יש שני מספרים שמתחלקים זו בזה ללא שארית, אז יש ביניהם זיקה, הם מזדווגים ונולד להם בוט חדש שהמספר שלו זה הסכום של המספרים של שניהם. כל יקום כזה מתחיל תמיד עם שני בוטים, אדם ואיב, אדם וחווה. אדם מספר 1, איב מספר 2, מתי שהם יזדווגו ויולידו את 3, 3 ו1 יולידו את 4, 4 ו1 יולידו את 5, 4 ו2 יולידו את 6 וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. זה הרעיון. התחלתי לגשת לזה, לנסות ליישם את זה. הבנתי שאני צריך להתעסק שם עם הרבה מאוד ישויות דאטה, הבוטים, הלוקיישנים שהולכים להיווצר באופן תדיר, הרבה מאוד פעמים הרבה פרופרטיז שהולכים להשתנות באופן תדיר. חיפשתי דרך שבה אני אוכל להתרכז בלוגיקה של הדאטה, בלי שאני צריך להתעסק יותר מדי עם הלוגיסטיקה של הפרסיסטנס. כלומר היה ברור לי שאני צריך לשמור תמונת מצב של מה שקורה בכל זמן נתון באיזשהו דאטאבייס, אבל רציתי שזה יקרה לבד, כאילו ברקע אוטומטי איכשהו, וזה מה שהוביל אותי לפתח את Derive. אז Derive היא ODM, Object Document Mapper, כמו שיש ORMs ל-Relational Databases, ODM זה ל-Document Based, Non-Relational, NoSQL, איך שלא נקרא לזה. אתם בטח מכירים, או יצא לכם לשמוע או להשתמש ב-ODM פופולרי אחר שקוראים לו Mongoose. אני אתייחס עליו בתור סוג של מקור השוואה, הוא ייצג את רוב ה-ODMים האחרים. אז יש שני הבדלים עיקריים בין Derive ל-Mongoose. אחד מהם זה, הראשון בהם זה הריאקטיביות. בואו נגדיר רגע מודל, כמו שעושים בכל ODM, נגדיר עם Derive, נגדיר באופן חלקי את המודל של בוט, אז ניתן לו את ה-PMN, אני שם אנדרסקור, בהתחלה זה פיצ'ר של Derive שמגדיר אותו כאינדקס, ניתן לו ניקניים, הערכים זה ערכי דיפולטים, בניגוד לרוב ה-ODMים ששם מגדירים דאטה טייפס, כאן דאטה טייפס עדיין נשארים חופשיים, צ'יילד יכול להכיל אולי עוד אינסטנס של בוט, בפועל בדאטאבייס הוא יישמר בתור dbref, זה אובייקט של מונגו
מייצג רפרנס לדוקומנט אחר באותו קולקשן או בקולקשן אחר. resource count, והארגומנט השני זה השם של הקולקשן שהוא יהיה ברבים בוטס. עכשיו מספיק שאני עושה new bot, אני יוצר אינסטנס חדש, אגב אני יכול להעביר בקונסטרקטור ערכים לאינדקסים, אז כאן אני מעביר אחד ל-PMN, מספיק שאני עושה את זה כבר יהיה לי דוקומנט חדש בקולקשן בוטס בדאטאבייס ייווצר. אנחנו מדברים דרך אגב ספציפית על MongoDB כאן בתור דאטאבייס, אז הוא כבר ייווצר. מספיק שאני משנה ערך לפרופרטי, נגיד משנה את הערך של ניקנם לאדם, יתעדכן הפרופרטי בדוקומנט בקולקשן בדאטאבייס. ואגב גם אם ישנו את הדאטה ממקור חיצוני כלשהו במקום אחר או אפילו ידנית בקומפס או משהו, נגיד מישהו ישנה את הערך של הניקנם, זה ישתקף גם בגרסה הלוקלית של האובייקט, הודות לפיצ'ר של מונגו שקוראים לו Chain Stream שקיים במונגו 3.6 ומעלה בדרייבר לנוד ומיושם בדרייב 2 ומעלה. אז איך זה עובד? זה משתמש ב-API מנגנון של JavaScript שקוראים לו פרוקסי. MDN מסביר את זה ככה: the proxy object enables you to create a proxy for another object which can intercept and redefine fundamental operations for that object. אני ארחיב קצת, זה נותן לך ממש להגדיר לוגיקה לגבי אובייקט מסוים שתרוץ בשימוש באופרטורים נייטיב של JavaScript, למשל באופרטור ההשמה סימן שווה, זה ממש נותן להגדיר קוד שירוץ בכל פעם שישתמשו בשווה באובייקט הזה, כלומר בכל פעם שישנו ערך לפרופרטי לאובייקט הזה ירוץ הקוד. במקרה של דרייב בין היתר מה שהקוד הזה יעשה זה יעביר פעולת update, אבל הוא לא יעביר אותה ישירות לדאטאבייס, וזה מוביל אותי להבדל השני. יש בדרייב מודול שקוראים לו Sync Manager, הוא האחראי היחידי והבלעדי לתקשורת מול הדאטאבייס. יש בו שני מערכים, אחד לפעולות אינסרטים ואחד לפעולות אפדייטים. יש מתודה בשם Sync, היא רצה באינטרוולים גבוהים שאפשר להגדיר אותם per collection, הדיפולט הוא 0, זה רץ עם set immediate כדי שזה ירוץ מתי שהבאת יחסית פנוי. בין היתר מה שהיא עושה זה קריאות בולק לכל האינסרטים והאפדייטים מול הדאטאבייס. ככה זה עובד בגדול. אז פיתחתי את זה וחזרתי לסימולציה, זה באמת עזר לי. פיתחתי עם גרסה ראשונית של הסימולציה הזאת והכל שם קרה באותו זמן הסינכרונית, וכל מה שהרצתי לזה תוך שניות נהיו מלא בוטים, אלפי בוטים, נהיה פיצוץ חולסין, זה היה מוגזם, והבנתי שאני צריך לעשות כמה שינויים, כמה שיפורים, למדתי מזה. אחד השיפורים שהבנתי שאני צריך לעשות זה אולי להוסיף עוד איזשהו אלמנט של זמן, עוד אלמנט של זמן, אולי עוד איבנט לופ לאיזושהי שכבה, איבנט לופ פנימי או משהו כזה שירוץ באינטרוולים שהכל יקרה במסגרת הזמן שלו. חשבתי שאולי אני יכול להוסיף גם עוד תקופת הריון, אינקובציה כזאת שהבוטים לא יבלדו ישר כמו בחיים עצמם, אולי תקופת שינה כדי לחסוך בריסורסס, שיהיה כזה תקופת מנוחה לבוטים שהם לא יקחו זיכרון. עוד דבר שהבנתי שכדאי לעשות זה להפריד בין מה שמנהל את הלוקיישנים ומה שמנהל את הבוטים, והתחלתי באמת לעבוד על גרסה יותר עדכנית ושם באמת הפרדתי את זה לשני פרוססים שונים. הפרוסס שמטפל במה שקשור ללוקיישנים קראתי יוניברס, והפרוסס שמטפל בבוטים קראתי לייף. לייף ויוניברס מתקשרים אחד מהשני, שולחים הודעות. אם בוט רוצה לחקור לוקיישן אז הוא שולח דרך לייף הודעה ליוניברס, יוניברס עושה מה שצריך, מחזיר לו תשובה ללייף. ואני חושב שיש בזה מעין משל מעניין לחיים עצמם בהקשר של היחס בין האדם למקום. לכאורה שני דברים נפרדים, שתי ישויות נפרדות, ויש ביניהם אבל הרבה אינטראקציה ביחסי גומלין מאוד קרובים. אנחנו נושמים את האוויר שבחלל ונותן לנו חיים, אנחנו הולכים בחלל, אנחנו רואים אור שמשתקף לנו בעיניים, שומעים אוויר וכולי וכולי. אני חושב שזה מעניין. פילוסופית בכלל יש את כל האנשים האלה שטוענים שאנחנו אולי חיים בסוג של סימולציה כולנו. ככל שאני מתעסק יותר ויותר בפרויקט הזה אני מתחיל לנטות להאמין שאולי זה נכון, ואי אפשר לדבר על הנושאים האלה בלי לשים שקף של הדיגיטל ריינג' של המטריקס, אז אני שמתי יוצא ידי חובה בהקשר הזה. ובואו נחזור אבל קצת לצד הטכני. אז במונגוס ואודיומים דומים, אם נגיד יש לנו שתי פעולות אינסרט ושתי פעולות אפדייט, יהיה 5 קריאות נפרדות להשארת דאטאבייס, 5 תגובות נפרדות. עם דרייב אותו דבר,
שתי אינסרטים שלוש updates יהיו רק שתי קריאות נפרדות השרת ושתי תגובות נפרדות. עוד דרך להתייחס לפרדיגמות השונות האלה זה שבאודיום קלאסי כל מה שנוגע ללוגיקה ולפרסיסטנס הם בשכבה אחת שמטפלת גם הלוגיקה גם פרסיסטנס. בדירייב זה ממש מופרד, יש שתי שכבות נפרדות, כל הקטע של הפרסיסטנס מנוהל בנפרד. אחת התוכניות העתידיות שלי לדירייב בגרסאות עתידיות זה גם אולי לעשות שכל הקטע של הפרסיסטנס יהיה בסטרד נפרד, זה יכול עוד לשפר. יש שם כל מיני אתגרים כי צריך להעביר את הדאטה מסטרד לסטרד, אז צריך לעבור סריאליזציה, התחלתי קצת לעבור על זה, זה עדיין לא שם. אז בואו נדבר קצת על ביצועים. עשיתי השוואה, ממש בנצ'מרקינג, שמשווה בין כל מיני סוגים של פעולות בדירייב ומונגוס, ההשוואה בין דירייב למונגוס. השתמשתי בפריימורק שנקרא benchmark.js, הפריימורק שעמד מאחורי האתר JS זיכרונו לברכה. חוץ מזה בחלק מהמקרים גם בדקתי אם האיבנט נחסם ולכמה זמן, שם השתמשתי בפאקד שקוראים לו בלוק שיודע לעשות את זה. אז הפעולה הראשונה שנבדקה זה מה שנקרא insert one, זה פשוט הכנסה של שמירה של דוקומנט אחד בדאטאבייס. מהצד של דירייב זה נראה ככה, זה משתמש פה במשהו שנקרא DB events, זה מתחיל בסימן דולר, זה גם פיצ'ר של דירייב שנותן להגדיר מטה פרופרטיז. מטה פרופרטיז זה פרופרטי שקיים על האובייקט אבל לא ישמרו בדאטאבייס. DB events זה מטה פרופרטי שמגיע בילט-אין עם כל אינסטנס של אובייקט דאטה, והוא איבנט אימיטר שנותן לך להזין לכל מיני איבנטים שקשורים לדאטאבייס. במקרה הזה זה inserted, כל זה עטוף בפרומיס. זה מהצד של דירייב, כלומר הפעולה שאנחנו מדברים עליה פה זה מתחילה ביצירת אינסטנס חדש של דוקומנט ושמירה שלו בפועל בדאטאבייס. מהצד של מונגוס יצירת דוקומנט חדש, דוקומנט פשוט עם שני פרופרטיז, קי שערך שלו 1, name שערך שלו לא, וקריאה לסייב. שימו לב שאני מעביר פולס לוולידיישן כדי שיהיה יותר כוחות, בדירייב אין ולידיישן, גם כנראה לא יהיה, אז יכול להגיד למה אולי בהמשך. סייב פה מחזיר פרומיס, אז זה סבבה. ובואו נראה את התוצאות של הבנצ'מרק הזה. מונגוס מנצח כאן בהפרש ניכר, אוקיי? דירייב מפסיד פה. בואו נחזור שוב מה שקורה כאן. קריאה אחת בודדת של פעולת אינסרט מול הדאטאבייס, המתנה לתגובה, קבלת תגובה, שליחת קריאה אחת בודדת של אינסרט שוב, המתנה לתגובה ושוב ושוב ושוב. אוקיי, זה לא הקונספט של דירייב, אוקיי, זה לא מפתיע שדירייב מפסיד כאן. יש את האוברייד של הרווחים בין האינטרוולים, יש את כל העניין של הפרוקסיס בקונסטרקטור שגם לוקח קצת זמן. בואו נראה אבל מה קורה כשאנחנו בודקים 100 אינסרטים, אוקיי? 100 אינסרטים, 100 פעולות שקורות שמתחילות במקביל. שוב, ההתחלה של הפעולה כאן זה יצירת 100 אינסטנסים חדשים, והפעולה נגמרת בזה שכל ה100 נשמרים בדאטאבייס. אז לקחנו את הפונקציה הבודדת של האינסרט, הרסנו אותה 100 פעמים, שמנו אותה בתוך מערך והעברנו את המערך הזה לפרומיס אול. זה מהצד של דירייב. מהצד של מונגוס אותו דבר, אותו כנ"ל, 100 פעמים יצירת דוקומנט וקריאה לסייב. בואו נראה את התוצאות של הבנצ'מרק הזה. דירייב מנצח כאן בערך פי 6 מבחינת האיבנט לופ. אז בדירייב לא היה שום חסימה של האיבנט לופ, במונגוס היה בממוצע 16 מיליסקנדס. ושוב נדבר על מה שקורה כאן ברקע בפועל. במונגוס יש 100 קריאות נפרדות ו100 תגובות נפרדות מול הדאטאבייס של קריאות אינסרט. בדירייב יש קריאה אחת בודדת ותגובה אחת בודדת שמכילה את כל ה100 אינסרטים. בואו נראה מה קורה אותו דבר עם 1000 קריאות. אז גם כאן דירייב מנצח פי הרבה. החסימה של האיבנט לופ 28 מיליסקנד בממוצע, במונגוס 115. אותו דבר עם 10,000. דירייב הספיק להכניס 35,000 דוקומנטס בערך בשנייה. מונגוס לא הספיק, הוא הספיק בקושי 5,000. הייתה חסימה של 420 מיליסקנד בממוצע באיבנט לופ, במונגוס 1723. בואו נראה עכשיו השוואה ותוצאות של פעולת update 1, עדכון של פרופרטי בדוקומנט. בהצעה של דירייב זה משתמש עכשיו בסינטקס
שקיים בדירייב שנותן לך במקום להעביר ערך, להעביר אובייקט שיש בו value ו-callback עם פונקציית callback שנקראת מתי שהפרופרטי הוא updated בדאטאבייס ממש אשכרה, וכל זה עטוף בפרומיס. אנחנו משנים את ה-name ל-world, במונגוס משנים את הפרופרטי פשוט וקוראים ל-save. התוצאות של הבנצ'מרק הזה, שוב שלא במפתיע מונגוס מנצח בהפרש גדול. אותו דבר עם 100 פעמים, זאת אומרת פעולה מתחילה ב100 קריאות לעדכון הפרופרטי ונגמרת בזה שכל ה100 יתעדכנו בדאטאבייס. שוב קוראים לפונקציה 100 פעמים, מעבירים אותה מכניסים אותה למערך שמעבירים אותה לפרומיסול, ככה וגם במונגוס. כאן דירייב מנצח פי 2, לא היה חסימה באבנט לוק, במונגוס הייתה חסימה 20 מיליסקנד בממוצע. אותו דבר עם 1000, דירייב מנצח בערך פי 10, 74 מיליסקנד חסימה בממוצע של האבנט לוק, במונגוס 211 מיליסקנד. 10,000 2 ורבע דירייב מנצח, מונגוס פחות משליש, היה רק 90 מיליסקנד בממוצע חסימה באבנט לוק, ובמונגוס היה 2282 מיליסקנד. ככה זה עובד בגדול. לסיכום, יש הרבה מערכות שונות, סוגים שונים של דאטאבייס, כלים שונים לאחסון דאטה. אחת המגמות ביום בעולם זה להפוך דאטה ליותר centralized בארגון, לתת גישה למפתח, לדאטה סיינטיסט, לביזנס אנליסט, לדב-אופס. חלק מהעניין הזה באמת הפשטה של דאטה, אבסטרקציה, שזה התפקיד של ה-ORM'ים ושל ה-ODM'ים. לכל סיטואציה כמובן יש כלים טובים יותר ויש סיטואציות שיש כלים טובים פחות. בסיטואציה כמו הסימולציה שתיארתי או מערכת שיש בה כמה פעולות דאטה שקורות במקביל, דירייב היא אחלה, כי היא אוגרת את הפעולות האלה, עושה להם אורקסטרציה וניהול מול דאטאבייס, וזה משהו שרק ישתפר. עוד משהו, ההפרדה הזאת בין, הזכרתי פשוט משהו שלא אמרתי מקודם, לא משנה, ההפרדה הזאת בין הלוגיסטיקה של הפרסיסטנט ובין הלוגיקה, זה משהו שלדעתי ולהשקפתי יגדל בקטע טוב וצריך לגדול. אפשר לשפט את זה כמו שהיום בריאקט וויו ופריימוורקים דומים לא יקרו אף פעם באופן אקספליסיט לפונקציית רנדר, אוקיי, ישנו סטייט. פעם זה לא היה ככה, עד לפני כמה שנים הוותיקים זוכרים, היינו מתעסקים עם אדום לבד, יוצרים אלמנטים, שולפים אלמנטים, מזריקים אלמנטים. היום זה קורה ברקע, פשוט מגדירים קומפוננטות ומשחקים עם הסטייט וכל הרנדרינג קורה אוטומטית. זה צריך להיות ככה גם בדאטה לדעתי, כלומר אם יש לי אישות דאטה ואני משנה לה ערך של פרופרטי, למה אני צריך לקרוא לפונקציית update, כאילו עשיתי update בפועל, כאילו אם אני יוצר אינסטנס חדש מאישות דאטה, למה אני צריך לקרוא לפונקציית insert או save, עשיתי את זה בפועל, כאילו כבר אמרתי לו, למה אני צריך לחזור על עצמי. יש מושג בתכנות שקוראים לו DRY, DRY, מושג כללי, ראשי תיבות של Don't repeat yourself, שזה עיקרון חשוב בתכנות. אחד הכינויים שלי לדירייב זה dry ODM, כי נותן לך להתעסק עם דאטה בלי לחזור על עצמך באמת. וזהו בגדול, זה הקונספט, ככה זה עובד. נזכרתי במשהו שלא אמרתי, אני אגיד אותו בקצרה. כשדיברתי על דירייב ועל הסינק מנג'ר ועל זה שיש את המערך של האינסרטים ואפדייטים, שכחתי לציין שזה גם מספיק חכם לדעת אם יש לך אפדייט שצריך לחכות לאינסרט, וגם שזה מיישם מערכת לוקים כדי להימנע מ-race conditions. חוץ מזה זהו, אם יש שאלות אני אנסה לענות עליהן. אוקיי.